משתנה. מה תחת? איך זה סוף סוף קורה? אני חושבת שאתם קמים ממש רעבים. זה דאבל מילינג, כי קמתי רעבה כאילו לאוכל וגם לפארק. אני חוזרת בעצם לעשות חזרות והכנות ומדידות לפארק. וזה מטורף, אני מרגישה כאילו אני חוזרת כאילו לבית ספר אחרי חופש גדול כזה. ובא לי ממש שתהיו איתי דרך הזאת, כי הכנה לפארק זה דבר שאנשים לא ממש מכירים או מבינים. זה מטורף. בואו איתי קצת. וואו! קאמינג! לא. אני מלכלך מזה. נסיים ב8:30. יש לישיבה. אני אהיה איתכם בזום קצת כזאת, ואז זה גם גדול וזה לא ילך. תקשיב בסרטון, ואיזו הופעה. אני יוצאת דרך אנשים ועופרי ואתה מזיזים אותם. נראה לא אותי שמצא לי, אומר לך, אבל זה לא נעים לי, הם מתבקים לי לפרצוף, זה לא נעים לי. זה מצחיק, זה... חושבתי שתמיד הייתי כלילה לזה, אבל היה לי תקופות שזה היה לי קשה, איזה קטע. אבל אני אהיה בת 24. אני צריכה להגיד. אני משתנה. מה תחת? חזה את העתיד בשיר הזה, זה מטורף. מתוך מאבקת מפורסמת לפארק. ביצה! יפה! תזכירו לי לא ללמוד שנה הזוכחים. יום לפני הפארק הכל עמד. הייתה חזרה גנרלית מושלמת. אמרנו אימא לה הכל מוכן, הכל עבד טוב, ואז זה מחר לודחית.